טוב, אז ככה. רצינו היום לבוא לזיכרון כולם ולעשות בקפליפ. כאילו, אני בק ואוהב את הפרונט, אבל דפקו פשוט המזרון. היה פה מזרון, פשוט לקחו אז... כן. אין בקפליפ. מה עושים? אחי, אין בקפליפ, אין מזרון, אין כלום. אין סרטון, אחי. אחי, זה היה אמור להיות סרטון רק של בקפליפ. אין מה לעשות, אחי. Нагони слезу быстрым языком. Бриллианты здесь синим голубом. Небо и вода, засос горизонт. И не говори, что все это сон. Нагони слезу быстрым языком. Бриллианты здесь синим голубом. Небо и вода, засос горизонт. И не говори, что все это сон. Фабрики хейт и обожаю, фабрики хейт и обожаю, фабрики хейт и обожаю. Так я живу и так я умру, если глухи ко мне звончат, невзначай что-нибудь означает. Облики в облаке не различаю. Фабрики хейт и обожаю, фабрики хейт и обожаю, фабрики хейт и обожаю. Я так живу и я так умру. Но где мы увидимся через неделю? Может в курилке в аэропорту, может в землянке, а может в прицель, может в раю, может в аду. Улицы плавают зной, мимо в железных каноэ мчатся красотки с глазами алоэ. Я не в Москве, это фото обои. Убран говно, я нуждаюсь в конвое. Шепчет погодка. וואו, אני יכול להבין את זה. קנה אחד חדש. יא ב... אחד. זוז. קנה אחד חדש. הוא למה לא הבאת את הדק, אחי, שקנית? די, אני ארביץ לך. אחי, לא טיפלתי שזה כזה יישבר מהר. אבל אתה ממשיך לנסוע. איך אני אסע? אתה נוסע, אחי. איזה חרא. הלך הדק. בואו לפה, חמור! שיראו את זה! נו. תצלם את זה מטומטם. תעשה לי פה פלאש, אני לא רוצה את האלה. תעשה לי פה פלאש! אחי, איפה זה? וואי, זה עצוב. תצלם פה! הנה זה. אחי, חשבתי גלגל להישבר, אמרתי סבבה, יש לי עוד גלגל. סגור את הדק. רגע, לא, הפוך, ככה. יותר נוח. סיימת אותי. על הצד. רגע, תוציא את הזה. וואו! חג שמח! תראו מה זה? אני שובר את הכל, גם עם הברקס. לא עם הברקס, תשמור את הברקס, אחי. איך אני מציג אבל את הגריל? אחי, אתה לא רוצה את הברקס, תביא לי, אני רוצה אותו. רגע. נו, איך אני אוציא את הברקס? צד שני, נראה לי. איך, חמור, הברגים פה!
צריך להרחיק את זה לפה ואז זה יכול להישלף. די! אוי, אוח! פשוט, תקשיב, תכניס את הברקס. די, הבן תפוס עליהם. שבור את הדירק. רגע. מה אתה עושה, מטומטם? רגע! צריך להקם אותו ואז יצא. רגע, אני מנסה! עוד פעם, תזרק עליי. צלם, יא חמור בכלל. אין לי כוח. לא. אבל הברקס יא מטומטם. מה אתה עושה? אבל איזה ילד אוטיסט אתה, אליאור, אחי. מה עשית? שקט. איזה הומו, הוא שבר את הברקס, אחי. ברקס, יא אתה, אליאור. מה תעשי בברקס? עליהם אבל! יואו. הנה! יואו. אני קוצר את הדק, מי שרוצה מוכר. וואי, אתה יכול לקצר את הדק, אתה יודע? לשים את הגלגל פה. תעשה וויפ. טוב, קח, יאללה, די, חלאס. יו! אבל למה? זוז רגע. חזרנו לרכב, אני עם הסקוט של אבישי, הוא לא רוכב. הוא נוסע לסקוט שלי, שבור. ויאללה. שלום, כאן אבישי סקוט. לאליון נשבר הסקוט, עכשיו הוא גונב לי. אז אני אצלם אותם, כן, אני אצלם אותם פשוט. יאללה. איזה NPC אני נראה נותן. שתוק. טוב די, אני מחזיר, לא כיף לי. הוולוג יסתיים. אתה מעלה את זה, כן? אם לא, חסר לך. אתה מעלה את זה, אני הוולוגר מהיום. אוי! אני הוולוגר. אם הוא לא יעלה את זה, אני אגנוב לו את הסקוט. רגע. רק שלא ייפול. הופה, גיימינג. שלום. СМР, я залипаю, СЛВ. Ты так заманчива, девочка пай. Но веки слипаются, как чукопай. Все не сегодня, прыгаю в тачку. И ароматные таблетки шипучие. Я растворяюсь под крашеным воздухом. Нагони слезу быстрым языком. Бриллианты здесь все. Tequila on my phone, and I do it for a minute. Голубом небо и вода. Засос горизонт. И не говори, что все это сон. Нагони слезу быстрым языком. חברים, אם אתה עושה קוואד, הנה הוא עושה... שנפל... כן. Бриллианты здесь в синем голубом. Небо и вода. Засос горизонт. И не говори, что все это сон. Теремок на замок, а ты больше не играл. Холдер, кеды, тоген, я думаю, потолок, пуля, и сейчас.
Я проснусь, когда умру. Я налью, я устал, сам себя подчак. Казачок, шок. Я люблю босу, но уже не важняк. Я как этот закат, быть меня не надо. Так что рот на замок, я больше не играю. Когда меня прячу, где тохан, клик, если ж деньги нет. כן, היה טוב. אני אולי גם חרג סקייט פארק. ונשבר לי הבר, ויעלה כבר בסרטון הבא. לא, אבל בסרטון, אתמול, נשבר לי הבר. נכון, אבל הסרטון שנשבר לי הבר יעלה בשבוע הבא, וזה יעלה השבוע. עם מי אתה מדבר? איתם. המצלמה, שלום. כן. קיצר כן, יאללה. היה צ'ילינג, היה טוב. יאללה, תעצור. יאללה. קיק לצחייה. Время